השופר הוא קול בשביל להזכיר הקדוש ברוך הוא את עקידת יצחק. השופר הוא קול בשביל לעורר את עם ישראל בחודש אלול, כל החודש אנחנו תוקעים, וכשאנחנו יוצאים בניצחון גדול במוצאי יום כיפור, אנחנו גם תוקעים בשופר. השופר זה קול בשביל לעורר על אהבת ישראל, בשביל לעורר לעשות תשובה, בשביל לעורר על מצוות ושמירת תורה ומצוות. ואנחנו מוחים כנגד זה שהקהילה הולכת וסוגרת בית כנסת, והקהילה הולכת ומשתמשת בדברים קדושים בשביל תאוות בצע, וזה חילול השם נורא מה שקורה פה. ולכן אנחנו עומדים פה ומוחים היום, ואנחנו אומרים, אנחנו לא מוכנים יותר לשתוק שלוקחים בית הכנסת ומשתמשים איתו בשביל תאוות בצע. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחמול עלינו מלמעלה, ושיסתכל שהמטרה שלנו שאנחנו רוצים זה רק בשביל להתפלל לקדוש ברוך הוא, בשביל לקדש שם שמיים, בשביל להתכבד את שם כבודו. ואנחנו נמצאים פה ותוקעים בשופר ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שתשמע את כל השופר, שתשמע את תפילותינו ותקבל ברחמים וברצון את תפילותינו. ליד יד, אני יכול לזה להצעה משהו כבר. מה? לא. זה שופר. תצמצם, זה צמצום. מה שופר?